יש גם המילה קדש וקדשה, כן? שזה, שכנראה במקור, לא כנראה, זה בטוח, היו אנשים שהקדישו את עצמם, או מישהו הקדיש אותם, לפולחן, לעבודה זרה, בצורה כזאת של זנות. זה דבר ידוע, כן? לא יהיה קדש מבני ישראל, ולא תהיה קדשה מבנות ישראל. אני זוכר שפעם שהייתי מחנך בתיכון, והייתי הרבה שנים מחנך, היה תלמיד ככה קצת שובב, אולי לא קצת כל כך, ואז בא המנהל ואומר לי, אתה יודע מה הוא עשה? הוא אמר למורה אחד, בן קדשה. הוא לא אמר ככה, כן? אבל המנהל לא רצה לחזור על זה, כן?